תשדירים, הם נערים והם עובדים. איפה משודר הקמפיין הזה? גימל מטוש 88 חמישי, שישי, שבת זוכה מיליון מספר אחת. כמה אנשים אותה שומעים? 100 מיליון מאזינים. כמה כסף היא עולה? פחות מ-50 זה בקנה. עם עבודת קודש בשטח. זה גדול, זה גדול. תודה רבה. איזה מגניבוש. מגניב, וואו. מקורי ויפה. בואו עכשיו להתייצב כאן מעל מיליון מאזינים ברשת ב' ג' ו-88. קמפיין סוף השבוע הבא יכול להיות שלכם. תתייצבו. מירי, תשיגי לי את המאחד של 42. רק בכל ישראל, הפרסום ברדיו עובד.